אם הייתי יודע שאני אחיה כל כך הרבה שנים, הייתי מטפל יותר טוב בעצמי. אבל כשזה יגיע, זה יגיע. אני מרגיש שיש יותר חלומות מאשר שנים לחיות. אני רוצה לכתוב עוד מחזה ולעשות אנתולוגיה של שירה רוסית. והרבה אנשים מטלפנים כאילו שאני מחפש עבודה. תעזבו אותי. זה הגיל שאתה מרגיש שיש כמה דברים שאתה רוצה לעשות לפני שתמות.